שחיקה מוסרית מוחלטת, אלו ששפת האמצע הם חסרי ישע כמו אחרים, הם לא יכולים לדבר, ואת תהיה הלוחמת שלנו, לא נשכח את זה. תודה רבה, תודה על מחיאות הכפיים, אבל אני באמת לא האישיו. אנחנו צריכים אתכם במאבק כנגד אותה קבוצה קטנה, יש לומר, בכנסת שמצליחה להשפיע ולשנות את כף המאזניים. אכן אלה, חובשי השטריימלים למיניהם, למרות שניסינו בכל דרך ללכת איתם יד ביד ולאפשר להם לצורכי דת ומסורת. עם החרגה קטנה, הם עדיין הטילו וטו מוחלט על חוק שהוא ראוי, שהוא הומני, שהוא מוסרי, שהוא מעיד על מדינת ישראל כמדינה מפותחת, מדינה לא חשוכה. אבל לצערי הרב, הווטו הזה שהוטל על הצעת החוק, למרות שאני לא מתייאשת יחד איתכם, אני מודיעה לכם, אנחנו ננצח. עם סבלנות ננצח! אנחנו נפעל גם אנחנו בתחכום, וברגע שהממשלה טיפה תחלש ויהיו פגיעים בקואליציה, הנה אני אומרת איך אנחנו נעשה את זה, ואני אומרת לכם, המועד קרב, אנחנו פשוט ניקח את כל אוהבי בעלי החיים בכנסת, ויש כאלה, יש הרבה חברי כנסת שתומכים, ואנחנו נצליח להעביר את החוק הזה כמו גם חוקים אחרים. אני אדם של פשרות, ואני אדם שמוכן לגשר למען מרקם חברתי שהוא ממילא מאוד עדין ושביר. אבל אני אומרת לכם, לצערי הרב, במקרה הזה, למרות שאני לא נוטה לצאת נגד החרדים, אני אומרת לכם, במקרה הזה הם עשו עוול בל יכופר. בל יכופר!